אחד חברים שלי, עכשיו, היום אנחנו לפני כיפור, מתחיל ב6 דקות, עכשיו שעה 1:30, זה 1:27, שזה ממש קרוב ל1:30, עכשיו אנחנו הולכים למכולת, אני נולדת לבוטו בגלל אני פרינה עליי, ואני מחכה לאמא שלי טוב, ואני אחזור לכם שנגיע לאוטו. למרות שפה שלנו. אבל עכשיו אני אכנס אליו ואני אעזור לכם. נכנסתי לאוטו עם אימוש, ואנחנו הולכים למכולת להביא מלא דברים לכבוד הכיפור. שתייה שיהיה. מספיק כבר. נראה לי אני חייב ללכת אותו, למרות שאנחנו תמיד אנחנו ספר סביר. בסדר, עכשיו אנחנו נכנסים, אני אחזור לכם שאנחנו נכנסים. ונכנסים. אנחנו צריכים חלב סויה. תזכירו לנו חלב סויה. אני אביא חלב סויה, אמא. כן, לא. אין חלב סויה. אין. אמא, אין. אין חלב סויה. תביא כמה. רואה שצריכה סלסלה? חלב, שילה חלב. אני אביא לך סלסלה. לא, חלב הכל אתה רוצה? כן. מה כן? כן, אני אביא לך סלסלה. אני אביא לך סלסלה, כי היא צריכה. אמא, את צריכה. רואה שאת צריכה? טוב, כמובן שאני עושה חלק שלוש. זה כבד, יהיה כבד. אז תרזקי, לא? זה יהיה כבד. תריחי. אוקיי. אוי, אני רוצה. ביתה, אותה כזה. איפה? מה, ביצת קינדר? למעלה.